התמונות שיצאו הבוקר מקייב הסגירו שמשהו גדול וחריג עומד לקרות היום באוקראינה. אך במשך זמן לא קצר לא היה שום מידע אמין על זהותו של האורח הבכיר ששיתק את התנועה בעיר, עד שצצה ברשת התמונה הזו שהבהירה תחת מעטה חשאיות כבד. נשיא ארצות הברית הגיע לביקור ראשון בבירת אוקראינה שנה שלמה בדיוק לאחר הפלישה הרוסית. ביידן הגיע אמש לביקור מתוכנן בפולין, אך בשעת לילה חצה את הגבול מזרחה ברכבת, ועשר שעות לאחר מכן הוא הגיע אל משכנו של הנשיא זלנסקי בלב אוקראינה, השסועה ממלחמה והפגזות. ביידן הבהיר שמעל הכל הביקור הזה נושא משמעות סימבולית, והדגיש את החשיבות שהוא רואה בעצם ההגעה של נשיא ארצות הברית לקייב בשבוע הזה, בדיוק שנה אחרי השבוע ההוא, בו זלנסקי התקשר אליו באמצע הלילה לבשר לו שרוסיה פלשה למדינתו. That dark night, one year ago, the world was literally at the time bracing for the fall of Kyiv, perhaps even the end of Ukraine. One year later, Kyiv stands. עם עניבה בצבעי דגל אוקראינה יצא ביידן מהארמון המאובטח לסיור רגלי בקייב. בין היתר נחקק שמו של ביידן בסדרות הקבורה על הלוחות המציינים את שמותיהן של דמויות ציבוריות שתמכו באוקראינה בשעותיה הקשות. ואז, כמו כדי להשלים את הממד הסימבולי לאירוע, החלו להישמע קולות האזעקות המוכרות בקייב. התמונה הזו, במנהיג העולם החופשי מתהלך בביטחון בבירת אוקראינה, לצד הנשיא זלנסקי לכל אזעקות המטריות מפני תקיפה רוסית, היא אולי התמונה שנזכור מהיום הזה. מעבר למחווה שבעצם הביקור, ביידן ניצל את הבמה היום בקייב להכריז על חבילת סיוע צבאי נוספת בשווי של חצי מיליארד דולר שתספק ארצות הברית לאוקראינה בקרוב. That announcement includes artillery ammunition for HIMARS and howitzers, more javelins, anti-armor systems, air surveillance radars to help protect Ukrainian people. Later this week, we will announce additional sanctions against elites and companies that are trying to evade sanctions and backfill Russia's war machine. ישראל כידוע רחוקה מלמלא את הציפיות של אוקראינה בנוגע לסיוע צבאי, אבל במישורים האחרים מנסים גורמים ישראלים להביע תמיכה בלתי מסויגת בצד האוקראיני. במסגרת הזו הגיעו היום לקייב חברי הכנסת זאב אלקין ויולי אדלשטיין. בין היתר הם ביקרו בבוצ'ה, נועדו עם שר ההגנה האוקראינית, והערב הם נפגשו גם עם הנשיא זלנסקי. We know that there'll be very difficult days and weeks and years ahead. But Russia's aim was to wipe Ukraine off the map. Putin's war of conquest is failing. מטוסי קרב ונשק מתקדם האוקראינים אולי לא יקבלו בקרוב, אבל הביקור של הנשיא האמריקני שידר כאן היום מסר ברור של נכונות להמשיך לעמוד לצידה של אוקראינה. והמסר הזה נועד לא רק לאזרחים האוקראינים, הוא מהדהד היטב גם בקרמלין ובמסתרונות הכוח במוסקבה. מואב ורדי וארז כהן, גבול פולין אוקראינה.